תודה רבה שחזרתם אלינו. את האורחת שלנו, טלי ורסנו, אייסמן, בטח חלקכם זוכרים ומזהים, כן, נציגת פיקוד העורף, בימים האינטנסיביים של ירי הטילים. לא זיהינו אותך בלי מדים. כן, אנחנו זיהינו, אבל למקרה שהצופים לא כולם זיהו. אבל נגיד שהעיסוק שלך בחוסן נפשי, הוא תמיד את עוסקת בזה ביום-יום, באמצעות כתיבה, באמצעות שירה, ולפני מספר חודשים הוצאת את ערכת הגלימה שלי, שהיא כוללת ספר וגלימה אמיתית. אנחנו תכף נראה אותה. אנחנו אוהבים ערכות. וגם חילקת לילדי העוטף. אוהבים ערכות מאוד. בבקשה, שולפת לך. מה יש לנו כאן, טלי? זה ספר בתוך מגירה, שיש משמעות למגירה, יחד עם גלימה, שבעצם את הספר הזה כתבתי במסגרת מחקר שאני עורכת בדרום. אתם לא תאמינו, אבל הספקתי לחלק את הגלימה הזו ואת הספר לילדי סדרות, ולילדי כפר עזה וילדי מפלסים, שבועיים, 3 לפני ה7 באוקטובר. כי היו דברים שקדמו. נכון. וזה לא סתם גלימה, זאת גלימה מאוד מאוד מיוחדת. זו גלימה שמזכירה לנו את הכוחות שלנו. הסיפור מספר על סבתא שתפרה גלימה, ארוכה ואדומה, שמה שלט על דלת וכתבה, למסירה גלימה עם כוח על, רק למי שאין לו כוח בכלל. ואז כל החיות רוצות את הגלימה, ואפילו הג'ירף מגיע, וסבתא עולה על שרפרף. אבל אז, ברגע שהיא שמה על הג'ירף את הגלימה, בעצם נזכר בכוחות שלו. אני רואה למרחקים, זה בזכות הצוואר, יש לי כוחות, אני צריך דבר. וככה כל חיה וכל חיה, עד שבעצם הגלימה נשארת במגירה, ומי יזכה בה. ולמה חיות? דמויות שהרבה פעמים, נכון, ילדים הרבה פעמים בגילאים האלה מזדהים עם חיות למיניהם, וגם אנחנו יודעים שלחיות יש ייחוס של כוחות מסוימים, ודרך זה יש שיח, ואז אפשר לשאול את הילד בעצם מה הכוחות שלך, מה הגלימה הזו מזכירה לך מבחינת הכוחות שלך. ואיזה תגובות קיבלת מילדי הדרום? הרבה הורים סיפרו שהילדים ממש הולכים ככה עם הגלימה עליהם, גם הרי נכנסו כל מיני פחדים, גם בגלל המצב, פחד ללכת לשירותים ופחד להישאר לבד. אז הגלימה מאוד שימושית שם במקומות האלה. בספר כתוב, יש משפט שאומר, אפילו לאריה חזק ומרשים, יש לפעמים ימים קצת קשים. לכולנו יש ימים, גם אנחנו המבוגרים, זקוקים מדי פעם ככה להיזכר בכוחות שלנו, כי קל לשכוח. אז אני אומרת, אמנם לא כל יום פורים, למרות שפורים בקרוב. נכון, פורים בקרוב, וגלימות וכולי, אני ממליצה כבר מתחילת המלחמה פשוט להוציא, ולאפשר לילדים את המשחק עם הדמיון, שרביטים, כתרים, כל מה שיגרום להם להיות קצת בעולם של הפנטזיה, של כוחות העל. אנחנו יודעים שאגב, שזאת עצה לא רק לפורים. נכון, לא רק לפורים. בטח עכשיו כשהמצב מורכב, זה ממש מחזק אותם. בוא נמתח את הפורים, נאפשר להם, ניתן להם להיות במשחקי העמדת פנים האלה, זה מאוד מאוד תורם לתחושת השליטה שלהם ולחוסן הנפשי שלהם. איזה יופי. עכשיו, זה למה יכול לשמש? לא רק לפורים, אני מניח, נכון? זאת אומרת, אפשר גם ביום-יום לעשות מזה לפני מבחנים. נכון. זה יכול להיות איזה מין רגע כזה. רגע הורי, ילדי כזה. שמרגישים שהילד צריך את זה. אמרת שלא סתם, זה בתוך מגירה. נכון, כי סבתא כל פעם שחיה מגיעה ונזכרת בכוחות שלה, היא מקפלת חזרה ושמה במגירה. אז גם שומרים על סדר. נכון. ככה אני אלמד גם את הילדים שלי, להחזיר למגירה, לשמור על סדר. נכון, יפה לך. ג'ורדי? אתה נזכר בכוחות שלך? את יודעת איזה כוחות יש לי? איזה כוחות יש לך? עכשיו שאני עם הגלימה, נזכרתי. כן. אני יודע להקשיב. נכון. אני חושבת שאני יודעת עוד תכונה טובה של אלעד. מה היא? שהוא יודע לתת לאחרים. תראו איזה יופי. יפה ממש. כמה זמן היה תהליך הכתיבה של הספר? משהו בסביבות 3 חודשים, 4 חודשים. האמת שכל הרעיון של הספר הגיע דווקא מהמדים שלי. אני, כמו שאמרתם, משמשת מסבירת פיקוד העורף לילדים, ובצוק איתן הייתי מגויסת 60 יום, ובאופן כללי אני מאוד רגישה, והרגשתי שעברתי בין המקלטים ונפגשתי עם הורים וילדים, והצלחתי להגיד מילים מרגיעות. אבל אז הייתי מגיעה לרכב, שמה את המזגן על עוצמה מרבית, היה חם, היה אוגוסט, מורידה את החולצת מדים, וברגע שהייתי מורידה את החולצת מדים, הייתי מתחילה לפעול. הורדת את הגלימה שלך. הורדתי את הגלימה. ואז אמרתי, וואו, זה כזה כוח, חייבים לתת משהו כזה לילדים. ומכאן בא הרעיון, מ-2014 הרעיון הזה בתוך הראש שלי, ולשמחתי הצלחתי להוציא אותו עכשיו תחת המחקר הזה שאני גם עושה,
שאני מקווה ממש להביא בשורה לילדי ישראל, והחלום שלי זה לעטוף את ילדי ישראל בגלימות, ולשמחתי, רשויות בכל רחבי הארץ רוכשים את הספר לגני הילדים, זה מגיע גם עם דקלום, אפשר לקנות את זה באופן עצמאי מאיזשהו מקום? באתר שלי, באתר שטלי ורסנו אייסמן, בשם שלי. כן. וזה מגיע עם דקלום ודפי צביעה וכל מיני דברים שבאמת אפשר להטמיע את הכוח הזה של הגלימה אצלי. נגיד שבאופן כללי כתיבה זה משהו שמעניין אותה. כן. לא רק לילדים. בתקופה כזו שכל כך הרבה שמענו את המילים, אין מילים, ראיתי כמה אנשים זקוקים למילים, אני כותבת שירה וגם סיפורי ילדים, וכן, לגמרי זה הכלי שלי, התרפויטי שמחזיר אותי לעצמי. זה קצת מזכיר לי כזה, כמו דירה להשכיר, מגיע כל פעם מישהו, אומר, אני לא טוב לי, לא מתאים לי הגלימה, יש לי כוחות, אבל זה בלי נכון, אבל אתה גם לומד פה... הם לא יודעים מה הכוחות. גם בלי הגלימה, לומדים פה תכונות של בעלי החיים, אז גם לילדים קטנים זה מאוד ידבר עליהם. אז מה את אומרת לילדים עכשיו בחרבות ברזל? לא היית פה אצלנו, זה לא יומן, 4 חודשים לא היית פה. נכון, נכון. ילדים שואלים את השאלה הכי נפוצה עכשיו, מתי זה ייגמר? כן. במיוחד אלה שמפונים. גם מבוגרים שואלים את זה. גם מבוגרים שואלים. סיפרה לי מנהלת אחת שהילד שלה בן 3 שאל את אבא שלו, אבא, מתי זה ייגמר? אז האבא ענה, כשצה"ל ינצח. אז הילד אמר, אז כמה בינתיים? יפה. לוקחים את זה לעולם שלהם. כן, כן, כן. אז כן, ילדים חווים את התקופה מאוד לא פשוט, ואנחנו יודעים שגם כל תחום המשחק השתנה מאוד אצלם. זאת אומרת, הם לא משחקים משחקים רגילים, יותר משחקים סוציו-דרמטיים כאלה. למשל עם חיילים, ולמשל חרבות. ילדים שרוצים להתחפש לכוחות הביטחון, ואני מניח שזה יהיה נפוץ מאוד, כי לא היה פסטיגל. ואנחנו, הגיבורי העל שלנו זה הכבאי, זה השכן המילואימניק, זה השוטר, זה החיילים, זה... לגמרי. לזרום עם זה, זה עושה להם טוב? כן, נגיד ככה, המשחק, קודם כל דרך הכניסה הזו לדמות אחרת, הם מצליחים להבין טוב יותר את מה שקורה. הם פשוט עושים את העיבוד, את מה שאנחנו כאן מדברים, הם משחקים. וגם תחושת שליטה. תחשבו על ילד שלוקח אפילו 2 חיילים כאלה, צעצוע, הוא זה שמחליט מי יחיה ומי ימות. מבחינתו זה תחושת שליטה מאוד מאוד גדולה. הייתי לא מזמן בהרצאה בבית ספר באשקלון, ואמרה לי אחת האימהות שהבן שלה מתחפש לחייל כמעט מהימים הראשונים של המלחמה, אבל הוא הולך עם זה רחוק. היא שלחה לי אפילו סרטון, והוא מתקשר אליה מהחדר ליד ואומר לה, אמא, המפקד השאיר אותי שבת. אני נשאר, והיא משחקת איתו את המשחק, והיא אומרת לו, הוא יגיע מוכן. אנחנו מאוד מתגעגעים אליך. ואז הוא מבקש ממנה, אמא, שימי את השיר גם בשעות של הלילה, ואז הוא נכנס בדלת עם כל הדבר הזה של חייל שחוזר הביתה. זה מקסים בעיניי שהיא גם משתפת איתו פעולה. הוא רוצה להרגיש את המקום הזה, הוא רוצה להיות בתחושה של שליטה, ואנחנו נראה בפורים הזה יותר חיילים, שוטרים, שוטרות, חיילות. אני מניחה שגם הבנות שהיו מאוד משמעותיות במלחמה הזאת. היו ועדיין. טלי, תודה שבאת אלינו לשיחה הזאת. נכון, ואנחנו נזכיר שבסוף כשמסיימים לשחק נחזיר למגירה. נחזיר למקום. את הגלימה למקום.